כן, זה גם זה מניח, כי אם את רוקדת רק לפי, יש מלא אנשים שבדיכאון מזה שהם רוקדים, אתה יודעת מי? אני אגיד לך מי? חקרנים מקצועיים. כי הם חייבים לרקוד על הפיפס ובדיכאון, למה זה עשית רגל ככה, למה עשיתי ככה, למה זה לא אמר, די, לא רוצה את הריקוד הזה, עבודה קשה. תן לי לשבת בבית, לנקות את הבית, אם אני מנקה את הבית בלי מוזיקה גם כן, כי במוזיקה אני חייב להיצמד. למעלה למטה, למטה למעלה. אלה שמנסים להיות מקצועיים. פעם שמהרעיון הוא שרקדן שהוא מקצועי, הוא נכנס לדיכאון מהריקוד ומהמוזיקה. הוא אומר, עזוב, אני רוצה מעדיף לנקות את הבית לפי הקצב שלי, לפי התמורות שלי, אל תגיד לי, אתה זוז גרב, אתה זוז גרב, די, התעייפתי. זה היפוך בסך הכל. עכשיו בואי תבין משהו בסיסי. בעיקרון, גם אם תרקדי כל היום, את עדיין תחווי שחסר לחופש. מי שרוקד, לא נהיה הכי חופשי בעולם. יהיה לך יותר, אבל לא יהיה לך את הסוף. למה? בעצם זה שאת בן אדם מוגבל, את לא יכולה לחוות חופש. יש לך רצון, כלשהו, המציאות לא תמיד כרצונך, מסקנה, את לא תמיד חובה חופש. אני כבר הולך איתך לשורש של החופש. אם יש לך שכל, יש לך שכל? זאת הסיבה שאין לך חופש, תסתכלי. אם יש לך שכל שאומר לך, אני עכשיו לא בים, פירושו שאין לך חופש. אני לא יכולה להיות גם בים וגם פה וגם פה וגם פה. אין לי חופש לעשות כרצוני. אני עכשיו רוצה להיות גם בים, גם בבית, גם בירח, גם בזה. אני רוצה להיות גם טייס, גם זה רוצה. את יכולה לעשות את זה? מי מונע אני הולך לעשות את זה? לא, אני כבר הולך איתך כבר לשורש של החופש. מה זה חופש אמיתי? חופש אמיתי זה, זה שתמיד מה שאתה רוצה קורה. כמו במוזיקה. יש מוזיקה, אני זורמת, זה תמיד מתאים אחד לשני. בלי לבדוק, בלי לחשוב. המוזיקה עולה, אני עולה. יורדת, יורדת. כאילו בלי החישובים ושיקולים וסיפורים בעניינים. בלי. זורם מחוברת כאילו באחדות. המוזיקה זזה, זזה. ימינה, ימינה, צ'ק, שכחת שאתה קיים. אחרי שנגמר המוזיקה, טוב, מה עושים עכשיו? ימינה, שמאלה, סבבה, קדימה. את רוצה את הסינכרון, שאת כאילו זורמת לגמרי מסונכרנת ואין לך שום נפרדות, נכון? נכון? אבל החוויה הזאת, את לא יכולה להשיג אותה, בכל מקרה גם תרקדי. למה? כי מעצם זה שאת בן אדם, ולא אלוהים, אולי אין אלוהים, אבל בן אדם אולי יש. בכל מקרה, מעצם זה שאת בן אדם, ושאת לא יכולה לעשות את מה שאת רוצה תמיד, זה גורם לך לחוויה של חוסר חופש. זה שאת לא יכולה להיות בסין תוך 3 שניות, זה יוצר חוויה של חוסר חופש. אני כבר הולך איתך, נניח שאני אתן לך את כל העולם, יהיה לך עדיין תחושה שחסר לי את החופש להיות דבר והיפוכו. אם אני אתן לך הכל, לא משנה, הכל, קחי הכל, תרקדים, קחי את הכל שלך. עדיין התחבי, אני לא חופשייה, לא חופשית לעשות את הדבר והיפוכו בו זמנית. זה הלימיט שלך. בסוף יש לך לימיט שמגביל אותך שלא תרגיש את חופשייה. קצת מבינה את זה? אז מה אכפת לך? רגע, את לא רוצה את המורה, רגע, את מוכנה להסתפק ביחסי? או לא? אחרת, אם אני אגיד לעצמי שאין דבר כזה חופש... אני אמרתי שאין דבר כזה חופש? אין אפשרות. אני אמרתי שאין אפשרות? אמרתי שכל זמן שאת בן אדם מוגבל, אין אפשרות. אוקיי, אז כל עוד אני אדם מוגבל, אז... אין אפשרות בכל מקרה, אבוד לך, לא משנה מה תעשי, אבוד לך. אבל אני יכולה לחלוט עצמם בסדר, מה זה משנה? לא, בשביל מה להתאמץ? את לא מבינה. אז אני מסביר לך משהו. אם תלכי לרקוד ותחווי חופש, את יהיה יותר מדוכאת מהחיים. למה? מסביר לך למה. כי את תרצי יותר את החופש, כמו היום. אם אף פעם לא רקדת, אז את אפילו לא יודעת שיש דבר כזה חופש. אבל הנה היום, את יודעת טוב מאוד שיש דבר כזה חופש ואין לך אותו. מצב הרבה יותר גבוה. היה אחד שהורים שלה אמרו לו, תתעודד בנינו. נכון? מכירים את זה? המצב יכול להיות הרבה יותר גרוע. אז הוא יתעודד. המצב נהיה הרבה יותר גרוע. זה בסיפורי הפוגי, אתם לא מכירים את זה. בסיפור המקולת של כברת בהתחלה, הרים שלה אמרו לו, תתעודד בנינו, המצב יכול להיות יותר גרוע. הוא יתעודד מנה, אתם גרוע. יש שם בסיפור עוד משפט יפה, שאמרו, הוא ראה מישהו עם קוץ, אז הוא הוציא לו את הקוץ, וסן נתן לו את הלבן. אי אפשר להיות בלי קוץ, תציר שיהיה קוץ כלשהו. אני מסביר לך, אתה אם אתה רוצה, אתה יכול לפתוח שם.
עכשיו תעביר. אני מנסה להסביר את המהות של החופש. את המהות. אנחנו יכולים ללכת סחור סחור. את רוצה להיות חופשית? תתלי יותר בעולם. אפשר לספר לך מלא סיפורים. תשתי אלכוהול. בסדר? אפשר מלא סיפורים לספר לך. בסוף, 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 תגיעי ללימיט. אני כבר מראש אומר לך מה הלימיט. מבינה? יש בסוף לימיט. בסוף, אם אני לא יכולה להיות גם פה וגם שם בו זמנית, אני לא חופשייה. זה הכל. לא משנה איך צריך את הגלגל. עם ריקוד, בלי ריקוד. עם זה, בלי זה, אני לא חופשייה. אני לא יכולה גם לרצות וגם לא לרצות. אני לא יכולה גם לעשות וגם לא לעשות. אני, או שאני עושה, או שאני לא עושה. או שאני רוצה, או שאני לא רוצה. אין לי חופש לעשות גם וגם. זה הלימיט בסוף. זה הלימיט. עכשיו, יש לי פתרון איך לצאת מזה לגמרי. אם אתה צאת מזה לגמרי, אז יצאת מזה לגמרי, אז אתה לא צריך את הריקוד. יש לך הכל תמיד. מה הבנת? רגע, מה הבנת עד כאן? לא, אז... לא, מה הבנת עד כאן? מה הבנת עד כאן? הבנתי שכל עוד אני בן אדם אני לא יכולה להשיג את החופש שאני מצאת. למה? כי אני לא יכולה להיות, אני לא יכולה ממש, אם אני רוצה להיות בכמה מקומות בו זמנית, אני לא יכולה לעשות את זה. אבל בסוף תרצי את זה, כי אם אין לך הכל, הרי כל פעם אתה מעלה את הרף. אני חושב שאני מנסה כאילו לתרום יותר מהחופש, אני אהיה יותר מתוסכלת, כי אני מבין שזה אי אפשר. ולמה זה ככה? אני אסביר לך דבר. את יודעת מי היית לפני שהיית? היית אלוהים. עכשיו בוא ניתן קודם כל את המשל. היה מלך, זרקו אותו לכלא. והוא אמר יום אחד למישהו שם על המנהל כלא, אמר לו, אני מרגיש שאני לא חופשי. אמר לו, טוב, מה אתה רוצה? אתה רוצה שנעביר אותך לחדר אחר? אמר לו, אין בעיה, טוב, תעביר אותי לחדר אחר. שם נראה לי יותר טוב. העביר אותו לחדר אחר, אמר לו, אתה יודע, אני נחמד פה בחדר, נכון שיש מזגן, אבל, אתה מבינה, המלך שנכנס לכלא, היה לו רע מאוד. אז אמרו לו, טוב, מה אתה רוצה? אנחנו מוכנים מה שאתה רוצה, ניתן לך. אז חוץ מלצאת מהכלא. אז אמרו, טוב, תנו לי מזגן, תנו לו מזגן בחדר. אמר, וואה, איזה חופש, איזה חופש, יש לי מזגן. אבל הוא הרגיש שמשהו חסר לו, כי הוא בכלל לא רוצה עוד בכלא, הוא רוצה מחוץ לכלא. אז באו אליו, אמרו לו, טוב, מה אתה רוצה? אמר להם, אני רוצה שלוש ארוחות ביום. מה אתה רוצה? את זה, את זה, את זה. אבל לא משנה מה נתנו לו, הוא לא יכול לחוות חופש. עכשיו, ככל שנתנו לו יותר, הוא עוד יותר נכנס לדיכאון. כל יותר, כי זה יותר קרב אותו למלך, אבל אתה לא מלך. ועוד יותר דיכאון. עכשיו, רק לפני שהיית, מי שאלת? היית אלוהים. זה ההתחלה של הספר להיות אלוהים. היית אלוהים. עכשיו, מה שקרה, זה שאת מסיבה כזו או אחרת, הפסקת להיות אלוהים ונהיית בן אדם. כל מה שאת רוצה, זה להיות אלוהים. שלכן שום דבר לא יספק אותך. כי אני רוצה להיות מחוץ לכל בכלל. מה תיתן לי? כאילו, אלוהים אומר, מה תיתן לי? אני רוצה להיות אלוהים. מה תיתן לי? עוד ריקוד, פחות ריקוד. אני רוצה להיות הכל. נבינה? לכן, את מבינה אותי? לכן הפתרון המוצע זה להיות אלוהים. לחזור להיות מי שעה. עכשיו, איך אני יכולה לחזור להיות אלוהים? אם תביני שאת אלוהים, תחזור להיות אלוהים. ואיך אני אבין שאני אלוהים? אבל יש תתחילי להתנהג כמו אלוהים. מה זה אומר להתנהג כמו אלוהים? הכוונה, מה זה אלוהים? אלוהים לדוגמה, במושגים שלנו, אלוהים פירושו אין סוף. אלוהים פירושו מוחלט. אלוהים פירושו קיים תמיד. אלוהים פירושו לא תלוי בשום סיבה אחרת. בסדר? אם תתחילי להתנהג כמו אלוהים, מה הכוונה להתנהג כמו אלוהים? תתחילי לבדוק דברים באופן מוחלט. תתחילי לחשוב על דברים, ללכת איתם עד הסוף, באופן אינסופי. תתחילי לעשות דברים שאת חייבת לעשות אותם בצד עצמם. תתחילי להתנהג כמו אלוהים, אז תחזרי להיות אלוהים. אם את תמשיכי לחיות את החיים כרגיל, כמו בן אדם, אז תמשיכי להיות בן אדם, ותמשיכי לקטר שאת לא אלוהים. אבל אם תתחילי לחיות כמו אלוהים, להתנהג כמו אלוהים, מה זאת אומרת להתנהג כמו אלוהים? להתנהג כמו אלוהים זה לא פעולות. זה לא אומר, אל תאכלי ארוחת בוקר, זה לא להתנהג כמו אלוהים, זה להתנהג כמו בן אדם, שלא משהו, כן. מה הכוונה בתפיסה? הכוונה היא, תתחיל לכל דבר לבדוק אותו עד הסוף. אלוהים פירושו, הדבר שקיים בלי להיות תלוי בשום דבר, זה הכוונה אלוהים. עכשיו, את צריכה להיות בטוחה בדברים שלך, שהם יהיו נכונים, בלי שהם יהיו תלויים בשום דבר. לדוגמה. את צריכה למצוא משהו שיהיה לך טוב בלי שהוא יהיה תלוי בשום דבר. את צריכה להיצמד לאמת המוחלטת. להתחיל לחשוב בפרספקטיבה כזאת.
אם את נתפסת לקטנות, זה טוב לי, זה לא טוב לי, כל מה...